בוקר טוב, השעה 5:50, קר מאוד בשכונה הצפונית. אט אט מגיעים מתפללי המניין הראשון. יפתיח חזק, חזק, חזק. יהיה לנו סימן טוב ומזל טוב, סימן טוב ומזל טוב. יהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו לכל ישראל. יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל, אמן. נוח לנו קורא המרחב, האופק הבהיר. ארץ גדולה ורבה, ועל גבה 1000 שנותיה לנו קורא המרחב, ליבנו עוד צעיר. Love.
שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי, אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי, לא נעצור עד שכולכם מג'נונים. להיט, תרימו לי להיט, תרימו לב עולה, הקצב כאן עולה. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה. מעכשיו רק שמחה, משקיעה ועד צריכה. השתגענו מודים, אם שותים כן רוקדים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. חייל, תרים לי את הקהל. ערפל יצרו את צורת רחוב חוט השני, הרחוב הראשון שנחנך בשכונה הצפונית. Happy birthday to you, חלומות